מה שהיא קובנית, היה לנו את ימיה, נחילה, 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 שפנו לזה כאימא שלה, הראיתי גם באמת שכיפול שהיא צוחקת יותר טוב, חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, זה הקצב, שלוש, חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, וזה מהיר מה שאני עושה, אפשר לעשות את זה לאט ועדיין. אפילו ליהנות תוך כדי זה מהעובדה שיש מוזיקה ברגע, איזה קטע? חמש, שבע, אחת, זה היה הקטע של עכשיו, שבע, שלוש, חמש, אם אני אמשיך להחליף, אנחנו לא נספיק, אז הלאה. אחרי זה הייתה לנו את ג'ונשון, אנשים אותה קצת יותר רכה, קצת, חמש. אותו דבר, יש כאן מים, רק הכל בעד, אחת, חמש, אחת, להיכנס למה זה אומר אימא כועסת לפעמים על הבנים שלה ולחשוב ולהיכנס יותר לתפקיד של מה זה אומר אני מנסה לפתות. גם בנים זה בסדר, מותר לנו לפתות, זה רעיון טוב, לא נשי אבל מותר לנו לפתות. לא בסדר הזה, דיברנו אחרי זה על מה זה גבריות, גבריות קובנית שהתחילה מילד בשם אלגואר פותח, סוגר חדות, או ככה, או סתם עם הידיים, קצב כפול בנים, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, אחת, חמש, שבע, הוספנו לזה גם כתפיים, סחבנו יחד עם זה את החזה, גם קטן, אחת, שלוש, חמש, שבע, כשנכניס את התנועה הזאת לריקוד, אנחנו כבר אף אחד לא יראה משהו אחר חוץ מאיתנו, כי זה שונה, אין דברים כאלה בערך, אין דברים כאלה, זה שוט, מה אני עושה? דורך על הרגליים וקצת מגיש את החוק, זה הכל. נוסיף לזה ידיים, יש לי אלגוע. נוסיף לזה את הרצח בעיניים של אורון, אחת, שלוש, חמש, שבע עם הצד, אחת, שלוש, חמש, שבע, אחת. שלוש, חמש, שבע, כמה שנכנסים יותר לדמות? חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע. כל עוד אנחנו מעבירים משקל, לא משנה איך זה קורה. ואחרון היה לנו צ'נדו, אחד הקשים דווקא. עשינו את זה בצורה של משבש. אני ככה ניגש לזה בעצמי תמיד. חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, איפה הברקים נכנסים פה? בדרך כלל בסיום סט כזה. אחת, שלוש, חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע, אחת, שלוש, חמש, שבע. ראיתם שכבר חרקתי במשולש כי אני הראיתי את הצד הזה בשיפול אחורי בהתחלה. יותר פשוט לעשות את זה במשולש, מי שרוצה לעשות ככה, מי שרוצה לעשות ככה, תהנו, תהנו שניכם. שזו הגבר האחרון, הפלר, המניאק שאוהב מצד אחד מלחמות, מצד שני לזיין. כזה מניאק. שחר על הפרקים, הוא חשוב, ולפעמים יש לו גרזנים בידיים, והוא נראה למלחמה הכועס. את זה לא הראיתי. צעד של השון ברגליים, עם גרזן. עברנו על. חזרתי על וואטיה. שהילו וואטיה, הקטעתי. זה הצעד הראשון שמכניס אותנו באמת לתוך הקובאני, לתוך סלסה קובאני. שש, שבע, תק. עברתי על זה שבוע שעבר. רק הצעד המסכן, הקטן הזה, בלי להתחיל עדיין שום דבר, נותן לנו חמור. כמה המון, נראה לי אני אחזור את זה שוב שבוע הבא בקצב אחר, בשום בצורה אחרת. שלוש, שש, שבע, דף, ואז עשינו מזה. אין שום דף? דיברנו על מה זה אומר אין שום דף? בני לכנו, כמו שצריך, שבע, ואז כן מוסיפים לדבר הזה, אף פה, כמו שצריך. שש, שבע, אחת, חמש, שבע. תקשורת פחות דיברתי היום, אני אנסה לדבר על זה יותר שבוע הבא. באמת מה יהיה שבוע הבא חבר'ה? אין לי שמץ כמה שעכשיו. מה שאני תכננתי זה קצת מוזיקליות. עוד פעם, גם מהצד ה...
David, estoy con Shiu. וגם? מה אתה קשור? אסון? האבא השני בנישואים החד-זוגיים האלה? אחד מינים האלה, שכה? ומה עוד יש? יש לי אתר לדבר ויש עוד מה לעשות כאן, אני עוד עכשיו עוד כמה זמן.